פינתו החגיגית של דודי פטימר, חוקר המוזיקה העברית, מציל המורשת של המוזיקה הישראלית באשר היא, חוקר אמיץ שהלך בדרכים שאף אחד לא העז ללכת. כן, כן, קבלו את דודי פטימר. שלום לך. אלן קובי, חג שמח. מה העניינים, אינדיאנה ג'ונס של המוזיקה הישראלית? בסדר, בסדר גמור. מה? מקווים לתקופה טובה, כן. איך הולך אצלך? מה אתה, יש לך ממד? אתה יורד קומות? איך וואלה, זה הולך? אצלנו אין ממד, אתה יודע, אנחנו... אתה יורד קומות? אני גם בתל אביב, אין לנו ממד. יש מקלט, מקלט ומדרגות, אתה יודע. ואתה מגיע למד זה, אתה מספיק קרוב למקלט? אני קומה ראשונה, זה תמיד. אז אתה מחזיק ממד. מחזיק מעמד. כן, כן. יפה. תגיד, מה שירנו? אז זהו, אז בגלל ששבועות וזה, החלטתי לדבר על אחד השירים שאין אחד שלא מכיר, ארץ זבת חלב ודבש. זהו, אז אתה מבין, יש שני שירים כאלה ישראלי. תגיד ארץ זבת חלב. ארץ זבת חלב. באתי להגיד לך את זה, באתי להגיד לך את זה, שיש שני שירים כמו... אתה יודע שכל המאזינים עכשיו מורידים את הידיים מההגה בטעות ועושים, כל פעם שוברים להם את זה. זה כמו הולה הולה. זה גם הפינגן. נכון, נכון. יש כמה שירים כאלה שבנו אותם על המחיאות כפיים. הרוח נושבת קרירה. לא, זה, אתה יודע, זה לא יעזור. נכון. זה חלק מהגימיק. אז זה שיר שהלחין אליהו גמליאל. שהוא היה מוזיקאי, אבא של יסמין גמליאל, אז אומרת, הנפלאה, להקת מנגו וכו'. וואלה, לא ידעתי שיש לה מורשת, וואו. הוא היה מוזיקאי, מורה למוזיקה, חוריאוגרף מיתולוגי, וכשהוא היה בן 26, הוא למד במדרשה למוזיקה, מדבר איתך על 1952, ונתנו להם תרגיל בקומפוזיציה, ככה תרגיל שיעורי בית, והוא הלחין כחלק מהתרגיל את השיר הזה, ארץ זבת חלב ודבש. בלחן ששרתי? הלחן ששרת, כן. Oh, wow. כל הקטע, שבעצם זה היה תרגיע, אף אחד לא חשב, הוא לא תכנן שזה יהיה בעצם גרפיקה, או שזה יוקלט, או שזה יהיה, זה היה שיעור הבית. וכשהוא ראה שהחבר'ה במדרשה כל כך התלהבו מהמחיאות כפיים האלה, אז כבר השיר הזה הפך להיות, אתה יודע, מפה לאוזן, הפך להיות קלאסיקה. Wow. קלאסיקה שאנשים חושבים שזה אפילו... עתיק יומין. אז חברים במדרשות המוזיקה, כשאתם עושים כל מיני תרגילים, לכו תדעו, אתם יכולים פתאום לייצר קלאסיקה, ופתאום אתם הופכים להיות ארץ זבת חלב, חלב ודבש. והשיר הזה זכה באמת לאינספור גרסאות בארץ, בחול, ואני בחרתי להביא לך גרסה מאוד לא ידועה, של זמרת פינית מפינלנד, יהודיה רוסייה, ממוצא יהודי רוסי בשם מריון רנג. עכשיו, מריון רנג, כל הקטע שהיא הצגה את אימי אלסינקי במקור, נולדה באלסינקי ב-45, הייתה זמרת פופ פינית, מה זה הייתה? ידיים. היא התפרסמה בעיקר באירוביזיון, היא הצגה את פינלנד באירוביזיון פעמיים. גדול. ב-72 וב-73. והיא משלנו. משלנו, מה זה משלנו? יהודיה, כן. נו, מה יותר רע. היא התפרסמה, עשתה קאברים לאלבימבו והביבה אספניה של חנה ארוני שלנו. באמת? כל מיני כאלה. עכשיו כל הקטע... אל בימבו זה... בוקר שמעתי גרסה של אבנר גדשי לשיר הזה. לא נכון, אתה חייב לשלוח לי. כן, כן, אשר לך. גרסה בעברית, יפה. בקיצור, אז ב-1972, מריון הקליטה אלבום שכולו נקרא שלום. שעל העטיפה אתה רואה את התמונה שלה עם דגל ישראל, ויש שם גרסאות עבריות לצנה צנה, הנה מה טוב, לילה לילה. טוב. אתה יודע, כל הגרסאות האלה, הייתי שומע, פינג'אן כמובן, ערב של שושנים וכו', ויש שם את הגרסה שלה מ-72 לארץ זבת חלב. היא עשתה מזה גרסת פופ כזאת. אז בחרתי שנשמע דווקא את הביצוע הזה של מריון רנג. חברים, גרסה פינית, קרירה ומקסימה, ואנחנו מאחלים בריאות טובה ואריכות ימים למריון רנג, הזמרת הפינית היהודיה. נכון. ונשמע את זה? יאללה, קובי, שיהיה חג שמח לך. חג שמח, דודי פטימר, ברוך תהיה. תודה רבה. חלב ורבש, ארץ זבת חלב, חלב ורבש, ארץ זבת חלב, חלב ורבש, ארץ זבת חלב.
רגע, היו ארבע כפיים עכשיו. חילול הקודש, חברים, תקשיבו. שלוש כפיים. אני בהלם מזה שהיו שלוש כפיים ולא שתי כפיים. היא עשתה ארץ זבת חלב. זה כמו לעשות שלוש חלות בשבת, או להדליק שלוש נרות שבת. אין, זה שניים, ארץ זבת חלב. נר א', נר ב', חלה א', חלה ב', אין פה שלוש. טוב, אני יש לי עכשיו, אני שמח במיוחד.